And every time we touch, I get this feeling. And every time we kiss, I swear that we're fine. Can't you hear my heartbeat fast? I want it to rest. I need you by my side. הלו, בוגי צפונה. היי, שמח לכולם. עוד תמונה, עוד תמונה. אתה יודע, רבע שעה לסלטרון, עולה פה על המגרש, אפשר לראות פה על המגרש. עוד פה את המגרש. עכשיו הקטע הוא שמתחיל לטפטף, מזג האוויר אירופאי. האם נעשה את הסלטון פה או שמה בפנים? Stay tuned. זהו ממני, אין פה watch me up, ואין נהנה. יש פה אמיצים ואמיצות. עכשיו אני מתקשר להורים שלכם. שיבואו לקחת אתכם במטוס, כי עשו פה watch me up, ו-watch me נהנה. Wait. קפה, לאדום? קפה, קפה קונגלו. קופי וויז אייס. כן. אני בתורנות חזן. היי חזן, איך זה להיות אגדה? כיף. חזן, איזה פעם זאת שלך איתי בחול? שנייה. יפה מאוד. בכל פעם זה נהיה יותר טוב. היידה. היי, אתה לא ראיתי עוד חיוב כזה. הלו, אתה כמור בטח שומעת את זה. מזל טוב פוצ'רדה. קטדרל אותי אחי. גבירותיי ורבותיי, אנחנו פה בסיטי טור של ברצלונה. ביתי. יושבות פה מצד שמאל. מה השם שלכם?
מדהים, מה, איך אתם מתרשמות פה מהיד? וואו, מושלם. חלום. הוא מצד ימין. ליבי. ליבי, נויה. איזה שיר של קימה מה אתם הכי אוהבות לרקוד? במולים בלילה, אני. אגיד ברגליים של Part of the glory. חבר'ה, אתם שמעתם אותם. אני מאחל לכולם המשך נסיעה מדהימה פה בברצלונה. ואל תשכחו. אנחנו עוד נשאר. הופה. תביאו אותה והאותה, אנחנו פה בברצלונה, בסיטי טור עם החברים. חיים שלי. חיים שלי. היי, מצטרף. שמעתם אותו. אני צועק, אני ויובי צועקים בלנקו, אתם צועקים חלום. בלנקו! חלום! לא, מה, איך... הסטארבקס גם משמש אותנו כבית הקפה האפורי. אך, אתה עוד אומר לי תעד. המשמעות היא... די. המשמעות היא שחניכים שהם ב... שהם בעונש יושבים איתנו שם, תמיד יהיה איש צוות שנמצא שם עם הדרכונים. דיינו. דיינו. אם יש חניכים שנאבדים, תמיד שידעו. אי שם למעלה, אנטוניו גאודי סוף סוף הבין בשביל מה הוא יתאמץ. האדריכלות שלו מהממת, אבל בשביל הילדים, כל היופי הזה זה רק תפורה. פאר גואל, סגרדה פמיליה, כל זה היה חסר משמעות וחסר ערך בלעדיך, המדריך המגניב שלהם. אין לי ספק, דוד, אין לי צל של ספק שהילדים נהנו בטירוף. איך לא, כשהמדריך שלך הוא חתיך. הוא חכם, הוא רוקד, גולש, שר, משחק שחמט, בקיצור, ספורטיבי וקריאיטיבי. הקיץ נגמר, אבל החיים ממשיכים. אני מאוד מקווה שגם נוצרו חברויות אמיתיות שילוו אותך לאורך החיים. ואני פה מתה שוב לחבק אותך, כי אני אוהבת אותך, תמיד. כי אני מאמה.